אחר כך צריך לדעת, רבותיי, שבצום כולם חייבים לצום, חוץ מאותם אנשים שהם חולים, זקנים, מעוברות ומניקות, כל אלה פטורים מן הצום. ודאי זקנים, אנשים חולים, תשושי כוח, כל אלה פטורים מן הצום. וגם מי שחולה, אפילו אין בו סכנה, הוא חולה, פטור מן הצום. שאר אנשים צריכים לצום. האם מותר לצחצח שיניים בצום בבוקר? תשובה היא, מי שקשה לו בלי לצחצח שיניים, מותר לו לצחצח שיניים בתנאי שכשהוא שוטף את הפה, לא ממלא את הפה מים בשטיפה. כל פעם מכניס קצת מוציא, קצת מוציא, לא ימלא את הפה במים כשיעור של מלוא לוגמיו, אלא ממש קצת שופך, קצת שופך, ויזהר לו לבלוע. אחר כך יש לנו את התפילה של הצום, אז לא לשכוח, תפילת שחרית עם ספר תורה, קוראים ויחל משה. מי שלא צם לא עולה לתורה, מי שלא צם לא אומר עננו בתפילה, כן? ואם בבית הכנסת אין שישה מטענים, אי אפשר להוציא ספר תורה בכלל. ובצהריים מתפללים מנחה, אז מי שמתפלל מנחה מוקדמת, אז צריך לדעת שזה מנחה מוקדמת לפני מנחה גדולה, אז אסור לכהנים לשאת כפיהם. מה שמותר לשאת כפיים במנחה בתענית זה רק בתענית שהיא סמוכה לשקיעת החמה. אבל מה שעושים מוקדם לא עושים נשיאת כפיים. אין כהנים, לא עולים. וכהן שהוא לא צם, אסור לו לעלות לשאת כפיו. בבוקר כן, כי זה רגיל, אבל בצהריים, כיוון שזה מחמת הצום, אם הוא לא מתענה, אסור לו לעלות. וגם, מחר זה יום רביעי. יום רביעי אין ספר תורה תמיד. רק שני וחמישי. מחר זה שני וחמישי, מחר בבוקר כהן לא יעלה לתורה אם הוא לא צם. אף על פי שהוא כהן בבית הכנסת, לא מסתכסים אליו. וגם לוי לא. וגם ישראל לא, לא משנה, מי שלא צם לא עולה לתורה. אחר כך, בצום הזה, הוא קל. מה זה אומר הוא קל? מותר בצום, זה תמיד מותר להתקלח, מותר לשמוע מוזיקה בצום הזה. אמרנו שיש פוסקים שהאשכנזים רצו להחמיר להלכה, אין חומרה בזה, זה מותר, מאחר והצום הזה הוא לא צום של צער. לכן מי שרוצה לשמוע מוזיקה ביום הזה, אין בזה שום בעיה. ובלילה אנחנו בדרך כלל כולם מתפללים מנחה מאוחרת. כי כבר אין לבית כנסת, תפילים מנחה וערבית, ביחד עם המגילה. אז פה, מחר, בעזרת השם, אני אהיה פה, בעזרת השם, אני אקרא פה את המגילה גם בלילה וגם בבוקר. אז מחר בשעה 5, תפילים פה מנחה 5 בערב, בעזרת השם בלונדר אני אהיה פה, תפילים מנחה. במנחה אנחנו מוצאים ספר תורה, קוראים פרשת ויחל משה. אחרי חזרת השעת לא אומרים את החנון, זה ערב פורים. מתפעמים, מסיימים מנחה, ולאחר מכן עושים איזושהי הפסקה קטנה, אני מסביר פה כמה עניינים בענייני המגילה, אז מתפעמים תפילת ערבית, והתפילת ערבית היא והמגילה מחוברים. זה לא כמו שיש כאלה שואלים, מתי קוראים מגילה? אז מתי קוראים מגילה? מתפעמים ערבית, והמגילה היא בתוך תפילת ערבית. כשמסיימים את תפילת 18, עם חצי קדיש, מתחילים קריאת מגילה. לכן כל אחד יראה לבוא כשהוא נינוח, דהיינו, הוא נח, הוא לא עייף. אם אדם נרדם במגילה, הוא לא יצא את החובה. אדם שפספס מילה אחת במגילה ולא שמע אותה, אם לא ישלים אותה מיד מתוך הספר, לא יצא את החובתו. ישב והפסיד, לא הרוויח, אין לו את המצווה הזאת ביד שלו. בין בלילה ובין בבוקר, לכן צריך לשים לב. פה אנחנו נוהגים בדרך כלל מה שעושים זה, שמסיימים את התפילה 18, נו חצי קדיש, לפני המגילה, יש בחוץ שולחן, שים קצת עוגות, קצת שתייה, אנשים אוכלים קצת, שותים, נרגעים, נכנסים, ואני מתחילים לקרוא את המגילה. כן, קרא את המגילה, אמרנו כבר, שבוע שעבר דיברנו בזה, מה עם הדברים צריכים לעשות, מי שיש לו מגילה כשרה, טוב. מי שיש לו מגילה כשרה, בכל זאת תמיד אין מצב לשבת בלי מגילה. ישב עם מגילה על נייר, ויעקב אחרי החזן מבפנים. ואם לא שמע איזה מילה, מיד ישלים אותה בפה שלו, וימשיך לשמוע מהחזן. סתם כך צריך לדעת שמי ששומע מגילה מהחזן ויש לו מגילה פסולה ביד, מגילה לא קשרה, דיינו על נייר, בחומש או בכל דבר כזה או אחר, אסור לו להוציא מילים בפה. רק עם העיניים הוא עוקב ושומע את החזן. כן? טוב, זה לגבי העניין הזה. לשים לב, לא לדבר, אסור לדבר באמצע המגילה. ועד הסוף,
וגם בסוף שהחזן סיים את המגילה וכבר אמר כי מרדכי היהודי רצוי לרוב אחיו ושמרו הולך בכל מדינות אחרי אחשוורוש ועד ודובר שלום לכל זרעו שבזה נגמרה המגילה גם שהחזן סיים אסור לדבר למה? כי החזן עכשיו סיים את המגילה הוא עדיין לא יכול לברך את הברכה האחרונה כי אסור להשאיר את המגילה פתוחה כי זה ביזיון צריך לחכות שהוא יגלול את כל המגילה ואז הוא מברך בברכה האחרונה עד שלא מברך בברכה האחרונה אסור בשום פנים ואופן לדבר כלום ולאחר מכן הורים ואתה כזו שבטילות ישראל קרא זה לזה ואמר עד מסיימים, עד וחזקו ויאמץ לכם כל המייחלים לאדוני שיר למעלות ישראל, קדיש תתקבל, יש למה שיר למעלות ישראל, קדיש תתקבל, שיר למעלות ישראל, נהל הערים הנה ועזרי קדיש יש למה ואני משבח וסיימנו בבוקר כבר אמרנו את הסדר של התפילה גם כן, סדר התפילה רגיל פעילים כמו בכל יום, אחרי חזרת השץ עורים חצי קדיש, מוצאים ספר תורה, קוראים פרשת ויבוא עמלק שיש בה תשעה פסוקים ויבוא המלך וילחם עם ישראל ברפידים והסיום כי יד על כסייח מלחמה לאדוני בעמלק מדורדו די, נגמרה הקריאה שלושה עולים, מסיימים, חצי קדיש מתחילים אשרי יושבי ביתך כשהספר תורה נשאר על ההיכל מסיימים אשרי, ובא לציון מגיעים עד ואתה קדוש ויוצרים ואז מוצאים את המגילה ברכים שתי ברכות שעל מקרא מגילה שעשה ניסים לעבודנו קוראים את המגילה כמו בלילה מההתחלה ועד הסוף, ברכה האחרונה, ואתה קדוש יותר את ישראל עד כל מיוחדים לאדוני, קדיש תתקבל, מחזירים ספר תורה למקומו, ואומרים שיר של יום, סיימים אחרי שיר של יום, אומרים את המנצח הלילת השחר מזמור לדוד, שזה המנצח שמדבר על אסתר המלכה, ומסיימים את התפילה כמו בכל בוקר. אחר כן, יש לנו מיד אחרי התפילה, חלים על האדם המצוות של פורים, שזה מתנות לאבינו משלוח מנות. צריך לדעת שאסור לאכול לפני שנותנים משלוח מנות. והדונות לאביונים גם כן אסור לאכול, מותר לתרום אבל אסור לאכול סעודה. לכן קודם יעשה את המצוות האלה. אז מי שמסר לנו כבר את המתנות לאביונים, עושה לנו את המתנות לאביונים, אז הוא משוחרר, רק עושה מתנות משלוח מנות לאיזה שכן, מישהו, עכשיו אתה יכול לאכול, אין לך זה עיה. אחר כך יש לנו דיני משלוח מנות. מה עם הדינים של משלוח מנות? כבר אמרנו. משלוח מנות, שתי מנות, משלוח מנות. כמה מנות? שתיים. איש לרעהו, רק לאדם אחד, לרעהו, לא לרעב, רעהו. זאת אומרת, במשלוח אחד ששלחתי שתי מנות לאדם אחד, יצאתי ידי חובה. מה נקרא מנות ומה לא נקרא מנות? סדינים, סיגריות, שעון זהב, עיקריות. תביא לו דבר אחר כך, זה לא שווה, זה לא נקרא מנה. אי אפשר לספור את זה. אז מה שכן מנות זה רק אוכל, דברי מאכל. דהיינו, שתי מנות זה אומר, נגיד, אורז וחתיכת בשר, או שאדם של החבר שלו, נגיד, אוכל ושתייה, שזה אומר שתייה, אני לא מדבר על קולה. שתייה, אני מדבר על יין. רק יין נחשב משקן לזה, אז שלח לחבר שלו, נגיד, אוכל, שזה אומר, נגיד, קופסת סרדינים, ובקבוק יין. יצא ידי חובה. כן? שלח לחבר שלו סמבוסק. זה מאפה מטוגן שיש בתוכו חומוס. זה לא נחשב שתי מנות. כי זה מנה אחת. זה הולך ביחד, בורקס. אני יכול להגיד שמה, מה בחוץ ומה בפנים, זה שתיים. בפנים יש תפוחי אדמה או גבינה, ובחוץ יש את הבצק. לא, זה נחשב למנה אחת. אמנם של לחם גם נחשב מנה. אדם שלח לחבר שלו כיכר לחם או לחמנייה, וליד זה בשר. כן, אז זה נחשב שתי מנות. זה נחשב שתי מנות. זה אפשר, מחשבים את זה כשתי מנות. מה שנהגו היום בדוח שלנו לחלק, לתת לחברים כל מיני מתיקה וכולי, שוקולדים וכולי, גם זה הפוסקים אומרים שלהלכה זה נחשב למנות, ואפשר לשלוח. אז האיש ישלח מנה ואשתו תשלח מנה. אמנם שהמשנה ברורה הבין שיש מחלוקת, יש אומרים, יש פוסקים שאומרים שכשהאיש שלח משלוח מנות, אז אשתו כגופו, כשהוא שלח גם היא יצאה ידי חובה, להלכה לא. אנחנו לא סומכים על הדעה הזאת, באמת גם האיש צריך לשלוח לחברו ואישה תשלח לחברתה. יוצאים מדי חובה גם לשלוח מנות ששולחים להורים. טוב, אף אחד לא שולח משלוח מנות אחד, אז כולם שולחים כמה, אז מילא האדם כבר יוצא ידי חובתו. אבל לא לעשות את זה ביחד, אני עוד פעם אומר, שהאישה תדע שיש לה משלוח מנות שהיא שלחה לבד. והבעל שלח לבד, אחרי זה תתנו למי שאתם רוצים, קודם כל לצאת ידי חובה. שאר המשלוחים לא צריכים שיהיה כפי הדין, אפילו תשלח את הדינים, תשלח מה שאתה רוצה, כי כבר יצאת ידי חובה, זה כבר לא משנה מה תשלח. משלוח מנות
אפשר לשלוח גם בשר לא מבושל או לא, זו מחלוקת. האם חייבים שימינים יהיו ראויים לאכילה ממש? אז אם העוף ממש חי, צועקו, קוריקו, זה לכולי על מה לא יוצא את החובה. אחד בא הביא לחבר שלו כבש, כבש הולך, עם בקבוק יין. זה לא טוב. הביא לו חי, מה אתה מביא לו חי? אפשר פי שזה שווה יקר, אבל זה לא ראוי לאכילה עדיין. לכן, אם אדם שלח חבר שלו למשל, מנה בשר, לא מבושלת. למשל, אפילו שתי חתיכות בשר שכל אחד טעם אחר. אחד מספר 5, אחד מספר 8. זה נקרא שתי מנות, יוצא ידי חובה. כן? אז כל הדברים הללו, רבותיי, למעשה, אדם צריך לשים לב שיעשה אותם כמו ההלכה. וגם אם אדם שולח כתוב שהוא אדם עשיר, אז ישלח כפי מעלתו שלו. אדם עשיר שולח למישהו, אני יודע מה, סרדינים ובקבוק יין. מה הוא מרגיש? ענק המצן הזה, תראה, כזה עשיר, תראה מה הביא לי. צריך שיהיה כפי ערך הנותן. וטוב שיהיה גם כפי ערך המקבל. זאת אומרת שאם אני שולח לבן אדם עשיר, ואתה שולח לו משהו קטן, זה גם נראה קצת מבוזה, אז טוב שיהיה גם כפי ערך הנותן וגם כפי ערך המקבל. עוד דבר שמאוד כדאי לתת עליו את הדעת, שהרבה צערנו ככה נופלים בזה, אנשים נהיה משלוח מנות לפעמים כמו איזו החלפה. הוא שולח לו והוא מחכה מה הוא יחזיר לו. עכשיו הוא עושה תחרות. תראה מה אני שלחתי לו, תראה מה הוא יחזיר לי. איבדנו את כל הערך, כל המניין של משלח מנות זה להרבות אחווה ורעות, וזה גורם רק לתחרות ולכעס, מה זה השטויות האלה. אנחנו צריכים לדעת, אני שולח משלח מנות במטרה לשלוח, לא במטרה לקבל. אני לא רוצה חזרה כלום. אם יחזיר, יחזיר. אחסן מן בלש. מה יחזיר, יחזיר. אבל מה אתה... לא צריך להתעלות על זה בכלל. טוב, זה לגבי משלוח מנות. ילדים קטנים, גם צריך לחנך אותם מגין חינוך שיש לו מחו מנות לחברים שלהם, הבת לחברה שלה, בן לחבר שלו, וכן על זה הדרך. אם זה ילדים גדולים, כבר אחרי גיל בר מצווה, פעם ממש חייבים, כמו ההורים, אין ספק. הילד הגדול בגיל בר מצווה חייב לתת מתנות לאביונים ומשלוח מנות, כמו האבא שלו, אותו דבר. מה עוד יש לנו? יש לנו אחרי משלוח מנות, מתנות לאביונים. מה זה מתנות לאביונים? שתי מתנות, מתנות, שתי מתנות. לאביונים, שתי אביונים. לכל אביון מתנה. מה נקרא בגדר של מתנה? חלקו, נחלקו הפוסקים. האם מספיק לתת רק שווה פרוטה? כמה זה שווה פרוטה? לצורך העניין, היום 30 אגורות. כל עני 30 אגורות יצא את הידי חובה. זה לשיטה אחת. שיטה שנייה אומרת, מה אתה עושה לו 30 אגורות? מה עושה עם זה? אני אומר, צריך שיהיה כדי סעודה. מה זה סעודה? אמרנו, מרן הרב עובדיה תמיד אומר, פלאפל ושתייה. היום כמה יעלה אדם תן לפרקל, אני פלאפל ובקבוק קולה, אני יודע, קינלי, ספרייט, יעלה לו 30 שקל. אז לכל אני אתה נותן 30 שקל, וזה מעודר. ומי שנותן יותר, כתוב שנכון שזה דבר גדול שאדם שולח מנות להרבה רעים, אבל אין מצווה מפוארת כמו מתנות לאביונים, שאז האדם נעשה דומה לשכינה, לחיות לב נתקעים וכו'. לכן כל אחד יראה לכמה שהוא יכול לעזור ולסייע לאותם אנשים קשי יום, שהם עיניהם נשואות למקרא מגילה. כל השנה מחכים לפורים רק לקטע הזה. מה הם מחכים למגילה? שייתנו להם את המתנות האלה ויהיה להם במה קצת להחיות את נפשם. בוא אני אגיד לך משהו. יש מלא ארגונים שבפסח מחלקים לאנשים חבילות מזון. אני מחלק כסף. ואני אגיד לך למה. כולם באים ואומרים תודה רבה שאתה מחלק כסף. כולם מביאים לנו ארגז. והוא הביא לי סוכר, והוא הביא לי סוכר, הוא הביא קפה, הוא הביא קפה. מה אני צריך את זה? שאנשים, הוא רוצה את הכסף, הוא רוצה אולי לקנות נעליים, אולי רוצה לקנות בגד לחג, אולי רוצה לשלם חשמל, מה אני צריך להיכנס לו לכיס? העני מקבל את הכסף, הוא עושה את זה מה שהוא רוצה לאכול, הוא יקנה לעצמו אוכל. הוא לא צריך אותך שתקנה לו, אולי הוא לא אוהב את מה שאתה מביא לו. אז הכי טוב, כסף יענה את הכל, אם זה יכול להשתמש במה שהוא רוצה. אז והעני הוא לא מוגבל, הוא לא חייב לקנות עם המעות הללו דווקא אוכל לפורים. הוא יכול גם לשלם איזה חשבון חשמל ולקנות נעליים ובקבל מה שהוא רוצה. זה כסף שהוא יכול לעשות אותו מה שהוא רוצה. אז לכן צריך מאוד לשים לב לנקודה הזאת שאדם ישתדל לחיות, להחיות את הנתקעים, את האביונים האלה, את האנשים השפנים האלה שהם מסכנים, סובלים, קשה להם, וזה הזכות שלנו ככה להיות דומים לשכינה, לדעת להיות ככה משפיעים ונותנים משלנו. יהי רצון שהשם יזכה אותנו תמיד להיות מנתנים ולמה הם מקבלים. זה הדבר הכי גדול שיכול להיות. ומה עוד יש לנו? יש לנו גם כן סעודת פורים. סעודת פורים כתוב שיאכל בה בשר בהמה לכתחילה וישתה יין. בשר בהמה אין שמחה אלא בבשר ויין. לעשותם ימי משתה ושמחה.
שמחה זה בשר ויין, ולכן יאכל בשר, שתי יין, ויוסי ירבה את הסעודה ברעים, ככה שיושבים ביחד, זה עושה שמח, זה נותן אווירה. בפרט שיהיה בפנים דברי תורה, לא דברי שטויות ובר מינם, חס ושלום, דברים שלא צורך. כל המטרה של הסעודה הזאת זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כתוב בהלכה שהאדם משתדל ללמוד תורה, ללמוד תורה לפני זה, לא יודעים הייתה אורה, זו תורה. ושמחה, שמחה אחרי זה, תשמח, אחרי זה תאכל, אבל קודם כל תורה. לכן נלמד קצת איזה שעה קודם הזה, מישהו, מה שטוב אפשר ללמוד זה הלכות פסח, זה בדיוק פורים, זה בדיוק 30 יום קודם הפסח. שואלים ודורשים הלכות הפסח 30 יום קודם הפסח, מתי זה? פורים. נלמד קצת הלכות פסח, ידע את המעשה, השם יעשה, בליל הסדר, את כל ההלכות של חמץ ומצה וכן על זה הדרך. סעודת פורים, לאכול לחם חייבים או לא, מחלוקת בפוסקים, בין ההלכה למן הדין לא חייב, אבל ראוי וחשוב שכל אחד יהדר ויאכל לחם, כדי שיוכל לברך ברכת המזון, להזכיר בעל הניסים, וגם מה יהיה הדין, אם אדם שכח על הניסים ברכת המזון, האם צריך לחזור על ברכת המזון בגלל ששכח או לא, זה תלוי באותה מחלוקת קודמת שהזכרנו. אם חייבים לאכול פת, אז חייבים להזכיר על הניסים, ומי שלא הזכיר צריך לחזור. אם לא חייבים לאכול פת, ממילא מי שלא אמר ניסים לא חוזר. להלכה אמרנו שמן הדין לא חייב לאכול פת, לכן מי שלא אמר ניסים לא חוזר. אבל צריך מאוד להיזהר לא לשכוח. כי זה מאוד מאוד חשוב, ואתה נכנס למחלוקת, לכן להיזהר להזכיר על הניסים. מתפללים מנחה כמובן בפורים בצהריים, מוקדם. כולם מתפללים מנחה בשעה 1, 12, מוקדם. למה? כי אחר כך אם יחכה ויוכל וישתה יין, יזרק לו המוח שלו והוא לא יוכל להתפלל, או שישכח להתפלל. הרמ"א כתב, הפוסקים הביאו, הפוסקי האשכנזים כתבו שכי יש להזכיר לאנשים שצריך להתפלל ערבית במוצאי פורים. יש כאלה מרוב שהם שתו יין, הוא שוכח שצריך להתפלל ערבית. אז אדם ששותה הוא שוכח את עצמו. לכן כל אחד יראה. שיתפלל מנחה מוקדם, אחרי זה הולך לביתו, עושה סעודה עם רעיו ומשפחתו, וישתה יין בסעודה. חייב איניש לבשום בפוריה דלא ידע, בן ארור המן לברוך מרדכי. צריך לשתות, אבל לא צריך להיות משוגע. זה כן. לשתות כן, משוגע לא. אז מי ששותה, לבשום איזה להתבשם ביינו. להתבשם, ישכח מה, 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 מה קורה איתו. זה בסדר, אבל לא להשתגע. מי שיודע שהוא יאבד אפילו מצווה אחת, כתוב הפוסקים. אפילו מצווה אחת יעבור עליה, מצווה דרבנן, או אפילו דרבנן, אסור לו להשתגע. אפילו אם אתה יודע, וכל שכן אם עושה חילול השם. זה בכלל, זה עוון הכי חמור בתורה. יש כאלה מחללים שם שמיים חס ושלום, בר מינן, זה המטרה. הולכים ברחוב, משתגעים, נופלים, עולים על מכוניות, מצערים אנשים. מי יתיר את השטויות הללו? זה ככה צריך לראות יהודים, מה אנחנו נהיינו רוסים? מה זה נהיה פה? זה לא העניין, ממש לא ככה. בדרך כלל מה שהיה קורה, זה שהיו שותים, היו, נכנס היה נצא סוד, פתאום אנשים מתחילים לדבר דברי תורה, מוציא מבפנים את כל הסודות שלו. הוא מביא לך גמרות, הוא מביא לך דברים, פתאום שכאלה בוכים, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך, תעזור להתקרב אליך, אתה קורא? מה, יש כאלה בר מינה, נפלח לכם את ג'ורה, איזה פה מסריח, ירחם, השם ישמור ויצא. אז מה שבתוכו זה מה שיוצא. אין, זה נכנס, זה עין יצא סוד, אז יש אחד יצא סוד, יש אחד יצא דוס. תלוי מה יוצא ממנו. אחד יוצא סוד, אחד יוצא דוס, אחד יוצא מדרוב, כל אחד יוצא משהו אחר. אין, אז זה בן אדם יראה באמת מה הוא מסוגל, ואם לא יכול, יודע שהוא משוגע. אז מה יעשה חצי ידי חובה? דבר פוסקים שתי יין, קצת, מעט יותר מרגילותו, וילך ישן, וכשהוא יושן, הוא לא יודע, לא ארור המן, לא ברוך מרדכי, הוא לא זוכר כלום, הכל טוב.